sort of. I want to hear you, baby. I want to hear you, baby. Daddy, did I do the right drum? Oh, yeah, you did, yeah. הגיטרה פשוט הייתה חזקה, אז הם כולם צריכים לעלות, אז כבר לא שמעו את השירה שלך. תגיד, תגיד. שמעו את השירה שלי כרשירה. לא, לא, כי הגיטרה הייתה חזקה, אז הם כולם העלו את הווליום, אז המיקרופון לא העלו. תבואי, כי לכל אחד יש את הווליום שלך. חנן. תקף.